בדרך. אני זוכרת שהגיעו אלינו חיילים פצועים ומצאתי את עצמי מסתובבת במחלקה הכירורגית. אני מחפש את הבן שלי. בית חולים זה אחות שמודיעים לה באמצע העבודה שהבן שלה בעזה נפצע. זה בית חולים. ובית חולים לא יהיה בלי זה. בית החולים נדרש להרבה אתגרים בשנת לחימה. האתגרים האלה זה העובדים. עובדים שאוהבים את המקום, שהם מסורים, שמבינים מה הם עושים, אלה העובדים שיודעים להעניק את אותה אהבה, אותה מקצועיות, אותה הצלת חיים על הפצועים ומשפחותיהם. וזה תפקידנו. רק בשמך כמעט שחר יתאהר